אנחנו נמצאים בדור אחרית הימים. פחד ודאגה עופף אותנו. איך אפשר להימלט מזה, וממה באמת צריך כן לפחד ולדאוג? הרב, יש פה פיקוח נפש. מה הבעיה? הגברת שנמצאת פה על הקו, מחר בשעה 9 יש לה תור להפלה. זהו, יש לי 4 בנות, אין לנו מה לאכול, המצב הכלכלי קשה, אני לא רוצה את הילד הזה, זה גם לא מתוכנן. אמרתי לגברת, את חושבת שאת מפרנסת? כל תינוק שנולד כיכרו בפיו, הבגט בפה, מה שאמרתי לכם. לא, זה תיאוריות, תשמע, אני עושה את זה. ראיתי שזה לא הולך ההסבר הזה, עברתי להסבר 2. לא יודע, שמעת על קין והבל? היא אמרה לי, כן. איך קין, למה קין הרג את הבל? הוא קינה בו. אחרי שהוא הרג אותו, אמר השם לקין, מה עשית? כל דמי אחיך, זועקים להם דמה. כל דמי, למה לא דם? למה דמי? אמר הבל קין לקדוש ברוך הוא, בונו שואלה, מה קרה? הרגתי בן אדם אחד, מה קרה? אמר לו, מה? 4 יש לי בעולמי. אדם חווה קין הבל. הרגת לי את הבל, הרגת לי רבע מהאנושות. אני לא דן איתך על הבל, אני דן איתך על המיליארדים שיכלו לצאת מהבל. שמע את זה קין, אמר, גדול אבוני מנסו. אין לי כתפיים להרים את כל הדורות הבאים שפגעתי בהם. אמרתי לגברת, את שומעת? אני לוקח משם דוגמה אלייך. הילד הזה עכשיו, את מפילה אותו. לא ילד, דורי דורות שיכלו לצאת מהילד הזה. את יכולה לקחת זה לכנפיים? זה בדיוק מה שקין אמר. גדול אבוני מנסו. זה מה שאת הולכת לעשות. זה לא ילד קטן עובר. זה דורי דורות. הוא התחתן, יקים משפחה, דורי דורות, צאצאים, סבתות, נכדים, נינים. את עוצרת את זה. ציבור יקר, 9 חודשים עוברים. אחרי 9 חודשים, נסיים את השיעור הזה, אותו שיעור, יוצא לחנייה, אותו אחד אומר לי, הרב, מישהו מחפש, אומר, עוד פעם אתה בא על הראש שלי? חופה, דחוף, מי זה? זו זאת שלפני 9 חודשים, תן לי אותה. הרים הטלפון, הרב, כן, שלום, שלום, נו, שמעתי בקולך, נולד לנו בן למזל טוב. אחרי 4 בנות, נולד בן. בעלי רוקד על הגג עם מטפחת רוקד. כל מן דאביד רחמנה לתו אביד. הקדוש ברוך הוא עושה הכל לטובה ולברכה. גם הדברים האלה, מה שנראה לך, לא נראה לך, לא לדאוג, לא לפחד. האומר מה אוכל למחר, הרי זה מקטני אמנה. אז מה יהיה מחר? תן לקדוש ברוך הוא לנהל את העולם. אנחנו נהנה מההווה, נסתכל על העתיד עם חיוך, ובעזרת השם נעשה ונצליח. אמא מצילה אותי. 052-955-1591 052-955-1591